אז ההרצאה שלנו הערב היא את יפה כשאת צוחקת. ואנחנו נתחיל ממש על ההתחלה בלבדוק את העניין שאם הצ'אט עובד או לא. אז קודם כל אם אתם יכולים לרשום לי שאתם שומעים אותי והכל בסדר וכן הלאה, שאנחנו נדע שאנחנו ביחד. ודבר שני, אתם מוזמנים לרשום בצ'אט מהו הקו העקום, שהוא המרחק הקצר ביותר בין שני אנשים. שזה יפה, שומעים ורואים את המצגת, תודה רבה. וגם חיוך, איזה יופי, תשובה מדויקת להפליא. הקו העקום שמחבר בין שני אנשים במרחק הכי קצר, בניגוד לכל הפיזיקה והטריגונומטריה שלמדנו, זה פשוט חיוך, זה פשוט להרים טיפה את הזווית של הפה. ויש המון דברים מופלאים שקורים כשאנחנו עושים את זה, ותודה רבה לכל שומעים טוב וכן הלאה, סבבה. יש המון דברים מעולים שקורים גם במוח שלנו וגם בהתנהגות שלנו וגם בבריאות שלנו, באור שלנו, ואנחנו נדבר על הדברים האלה היום, אז בואו ונתחיל. אז הצחוק יפה לבריאות הגוף. מה זה אומר שהצחוק יפה לבריאות הגוף? זה אומר שכשאנחנו צוחקים קורים דברים מופלאים. המוח שלנו בעצם מתחיל להיכנס לאיזה אוברדרייב כזה מעניין, ולהפריש מלא מלא דברים נחמדים. הדבר הראשי, אתם מוזמנים עוד פעם לרשום בצ'אט, מה הדבר הראשי שהמוח שלי מפריש כשטוב לי? כשאני בטוב, כשאני צוחק, כשאני מרגיש טוב, כשנחמד לי, איזה חומר המוח שלי מפריש? בזמן שאתם רושמים את השם של החומר, אני אספר לכם שהחומר הזה הוא מדהים, כי קודם כל, בין שאר הפעולות שלו, הוא גם משכך כאבים. זאת אומרת, זה שאני חושב שטוב לי, אחד מהם זה דופמין, נכון ליאורה? יש עוד? אנדורפינים, תודה רבה. קיי, את או אתה מוזמנים לרשום שם יותר מלא, שאני אוכל, או לפחות פה בצ'אט, שאני אוכל לתת לכם שם מלא. קרדיט. אז אנדורפינים ודופמין באמת מופרשים לנו במוח, והם קודם כל גורמים לנו להיות יותר בריאים. הם גורמים לנו להרגשה טובה, וההרגשה הטובה הזאת אומרת שכל הגוף שלנו מתפקד יותר טוב. אנחנו נראה אחד אחד דברים. יש עוד דברים חוץ מצחוק שגורמים לנו להפרשת אנדורפינים ודופמין במוח, אתם מוזמנים גם אותם לרשום בתוך הצ'אט, נראה לי שאתם פה היום פה קהל שמבין עניין, ויש הרבה מאוד דברים שקורים. אז דבר אחד שקורה כמו שאמרנו, זה הקטע, רגע, יפה, משחרר אנדורפינים, והאנדורפינים גורמים לשיכוך של כאבים, ואם אני באמת בשיכוך כאבים, אז זה אומר שבאופן אוטומטי אני גם מרגיש יותר טוב, ואז אני עוד יותר צוחק ועוד יותר מבסוט ועוד יותר אנדורפינים, וזה בעצם נכנס לאיזשהו גלגל כזה שמגביר את עצמו. הדבר הנוסף שקורה זה שזה מחזק את המערכת החיסונית, כי מה שקורה כשאני מרגיש לא טוב, כשאני עצבני, כשאני במתח, המוח שלי מפריש קורטיזול, הורמון המתח, ואז הגוף שלי אוטומטית נכנס למצב של תחת איום, ותחת איום הוא סוגר את כל המערכות שמפריעות לו, שלא צריכות כרגע אנרגיה, והכל מופנה בעצם למערכת השרירים, מערכת הלב, למוח, לראייה, לדברים שצריך בשביל הישרדות מיידית, מה שנקרא האיום של האריה. וברגע שאני מכניס פנימה את העניין הזה של אנדורפינים, דרך צחוק ודרך עוד פעילויות, אוקסיטוצין, חיבוק, נכון? תודה שר עליו. כל הדברים האלה שמופרשים לי נפלא במוח, בעצם גורמים לדיכוי של הקורטיזול. הקורטיזול לא משפיע כמו שהוא היה משפיע אם לא הייתי מפריש אותם. ואז זה אומר שבעצם המתח שלי יורד, ובנוסף לזה, כתוצאה מזה, השרירים שלי מרפים. עכשיו זה לא רק השרירים מרפים, כשהשרירים מרפים הם גם לא לוחצים על כלי הדם, ותוצאה מזה הלחץ דם שלי גם יורד. זאת אומרת, כי הקורטיזול מעלה את הלחץ דם, ברגע שאני נוגד אותו, הלחץ דם שלי גם יורד, אני גם נרגע. עכשיו מה קורה? כשאני נמצא כל הזמן לחץ דם גבוה, הלב שלי צריך לעבוד יותר חזק כדי לפמפם את הדם, וכשהוא מפמפם את הדם יותר חזק הוא מתאמץ יותר, וזה אומר שאני יותר נתון לסכנה של מחלות לב.
ובאמת, אנחנו תכף נראה את זה, מי שבאמת שמח, אז הוא חי יותר, כי בעצם הבריאות שלו יותר טובה, הוא פחות חי במתח, וזה אומר שכל המערכות שלו מתפקדות טוב יותר. גם המערכת החיסונית שלו מגנה עליו יותר ממחלות, אז הוא יותר בריא, אז הוא יחיה יותר. כל אלה בעצם נותנים לנו שלל של יתרונות שאני בעצם צוחק, זה הכל. ועוד מעט אנחנו נראה שהצחוק הזה יש לו הרבה מאוד דרכים. בואו נעשה עוד תרגיל קטן. אני מזמין אתכם רגע אחד לעשות פרצוף מסכן. לרגע אחד להיות טיפה עצובים. ותשימו לב שאתם עושים את זה מה קורה לגוף שלכם. ועכשיו תחייכו, קצת אולי אפילו תצחקו, ותרגישו מה זה עושה לגוף שלכם. אתם מוזמנים לשתף אותנו. אוקיי, בדיוק, שרה כתבה, מתכווץ, שאני כולי עצוב ומסכן וכואב ומתוח, אני מתכווץ, וכשאני מחייך, הגוף שלי מרפא, ואני כולי הרבה יותר רגוע. אנחנו ממש מרגישים את זה במיידי. מערכות הפנימיות שלנו מרגישות את זה עוד הרבה יותר מזה. וכל זה תורם לנו לבריאות. יפה. אוקיי. כמו שכתוב פה, תוחלת חיים ארוכה יותר, פחות בעיות לב, פחות טרשת נפוצה, וגם המוח שלנו מתפקד טוב יותר. כל אלה בעצם משפיעים לנו על הבריאות. וכמובן על האור שלנו ועל המראה שלנו. אנחנו מדברים פה היום, את יפה כשאת צוחקת, כל זה משפיע גם על האור, כי האור של בן אדם שהוא כולו עצבני כל הזמן ומתוח, האור שלו כל הזמן מקובץ, ונוצרים לו הרבה מאוד קמטים, לא רק בפנים, אלא כמו שכרגע הרגשתם, בכל הגוף. וברגע שאני רגוע, האור שלי חלק, ואז האור שלי גם נושם יותר טוב, ומגן על עצמו יותר טוב. כי כל זה מתבצע על ידי זרימה של דם, וברגע שאני מקובץ, הדם אמרנו לא יכול לזרום גם לאור שלנו. כלומר, גם האור פה בעצם מרוויח מזה שאני רגוע, ואז אני גם נראה יותר יפה, יותר צעיר וכן הלאה. הצחוק יפה גם לבריאות הנפש. הדבר הראשון, כמו שאמרנו, הוא משחרר מתח. כלומר, הנפש שלי תהיה יותר רגועה, ואני אוכל יותר ליהנות מהחיים. הדבר השני שזה עושה, זה משפר את הביטחון והדימוי העצמי שלי. בואו רגע אחד נעשה ניסוי, וכולנו יחד, כל אחד בבית שלו, נצחק בקול רם. אוקיי? מי מכם, כשרק הצעתי את ההצעה הזאת, התכווץ קצת פנימה. למי זה היה קשה לצחוק בקול רם? או בדק קודם אולי, מי שומע אותו מסביב? זה אחד הדברים שבהם אני מזמין אתכם לבדוק. מי שיש לו ביטחון עצמי, צוחק בלי לשים לב למי נמצא מסביב. הדימוי העצמי שלי גבוה, לא אכפת לי מי שומע אותי. זה עובד גם לכיוון השני. ככל שאני צוחק יותר, המוח שלי אומר, רגע, אם אתה צוחק בקול רם, וזה בסדר שכולם ישמעו אותך, כנראה זה אומר שיש לך הרבה ביטחון עצמי. ואז באופן אוטומטי, הביטחון העצמי שלי עולה, כי אני מתנהג כמי שיש לו ביטחון עצמי. זאת אומרת, גם ההתנהגות שלנו יודעת להשפיע פנימה על המחשבה שלי, וליצור לי דימוי עצמי חדש. הדבר הנוסף זה משפיע, לפי מחקרים מסתבר, שאנשים שצוחקים יותר, הם אינטליגנטים יותר. פעם אחת שאלו אותי, תגיד, איך אתה צוחק ככה כל הזמן? אז אמרתי תשובה שהיא בדיוק הפוכה מזה. אמרתי, אני טיפש מכדי להבין את מצבי הגרוע. זאת אומרת, אני לא רואה את השחור, אני פשוט לא מבין אותו. אבל בעצם מסתבר לפי המחקרים, שהאנשים החכמים יותר, מסתבר שהם צוחקים יותר. כי אולי הם בוחרים יותר על מה הם מסתכלים, ותכף ניגע גם בזה. כמובן שמי שצוחק יותר הוא ידידותי יותר, הוא נחמד יותר לאנשים אחרים, טוב לו, אז למה שהוא לא יפזר את הטוב הזה גם לאחרים? והפתעה, הם גם שמחים יותר. אנשים שצוחקים יותר,
הם אנשים יותר שמחים, כאילו, ברור, נכון? רגע, אבל אם הם שמחים יותר, מה זה יגרום? שהם יצחקו יותר. ואם יצחקו יותר, הם יהיו יותר שמחים. ועוד הפעם אנחנו נכנסים לתוך הגלגל של כדור השלג שמתגבר. כדור שלג שמתגבר זה לא רק דברים רעים שהולכים וגודלים, זה יכול להיות גם דברים טובים שהולכים וגודלים. אז אתם מוזמנים לגלגל את הכדור שלג הנכון, זה של הדברים הטובים, ותראו איך הוא הולך וגדל. תצחקו יותר, תהיו יותר מושרים, יותר שמחים, יותר בריאים, יותר יפים. מה עוד צריך הבן אדם, כמו שאומרים? אוקיי. צ'רלי צ'פלין אמר משפט נפלא, יום בלי צחוק הוא יום מבוזבז. אתם מוזמנים כל יום, אולי בתחילת יום, אולי בסוף יום, לשנן את המשפט הזה ולראות איך הוא משפיע עליכם על היום. בסוף יום אפשר לעשות בדיקה איך היה היום שלי עד עכשיו. האם אני באמת כבר עשיתי את זה או לא, ואז אולי אפילו לפני השינה, כמה דקות ככה של צחוק, לשים, תכף נראה איך עושים את זה, כל מיני פטנטים לאיך לצחוק. ומה אם המצב לא טוב? הרבה מאוד פעמים אנשים יש להם התנגדויות. רגע, אני רואה שכתבתם לי דברים מעניינים בצ'אט. האפריקאים חיים טוב יותר והרבה שמחה, נכון מאוד. זה תמיד מדהים אותי, הייתי עכשיו בתאילנד, וראיתי איזה כמה ילדים משחקים, קרעי בגדים, משחקים בבוץ, והם מאושרים עד הגג. אין להם שמץ מושג מה יש להם, מה אין להם, זה לא מעניין אותם. כרגע הם משחקים וכיף להם. המיקוד הזה. אותו דבר ראיתי גם עם מבוגרים, גם בתאילנד, גם בהודו, התפיסה הזאת שהחיים זה בסדר וחיים בכאן ועכשיו. אנחנו דואגים הרבה יותר מדי על דברים שהיו או יהיו. שירי כתבה, אבל שצוחקים הרבה ומחייכים זה גורם לקמטים בפנים. יש קמטים ויש קמטים. אנחנו יודעים בתת מודע שלנו לקרוא פנים של אנשים. ואם רגע אחד אני אחזיר אתכם לתמונה של הגברת פה, איזה סוג קמטים נראה לכם שיש לה? אלה קמטים של צחוק או קמטים של סבל, כאב? אלה קמטים אחרים. היא עברה גם וגם, אין ספק בחייה, אבל אני רואה כרגע בפנים שלה את הקמטים של הצחוק. וזה היופי שבעניין, תת המודע שלנו יודע לקרוא את הדברים האלה. האם למזג האוויר יש השפעה? שאלה מצוינת. למזג האוויר יש השפעה על הכל, גם על המצב רוח שלנו, כמובן של הבריאות שלנו ולכל הכיוונים, אבל, ועוד פעם אבל, אני חוזר לה ומה אם המצב לא טוב. זאת אומרת, תמיד באיזשהו מקום על כדור הארץ המצב הוא ממש לא טוב, ותמיד באיזשהו מקום על כדור הארץ המצב טוב. השאלה, וזה הנחת יסוד ב-NLP, איפה אנחנו שמים את הפוקוס שלנו? האנרגיה זורמת לאן שתשומת הלב נמצאת. זאת אומרת, אני בוחר על מה אני מסתכל, מה שאנחנו קוראים חצי הכוס המלאה או הריקה. אני באופן ממש בהגדרה כהחלטת חיים, באיזשהו שלב בחיים שלי עצרתי ואמרתי, די לאומללות, די לקורבנות, די לדיכאונות, אני מחליט שאני רוצה להיות שמח. אני עכשיו מתחיל לפעול באופן יזום, לעשות את עצמי שמח. וכל פעם שאני יורד אני מוצא דרך לעלות, וזה, אנחנו תכף נראה כמה כלים לזה, ויש עוד הרצאה שלמה שלי על אושר ואיך להגיע לאושר, דרכים לאושר. אז האנרגיה זורמת לאן שתשומת הלב נמצאת, תייצרו דברים שגורמים לכם לצחוק, ותכף נראה איך. מי שכבר יש לו רעיונות לאיך לייצר צחוק, מוזמן לכתוב בתוך הצ'אט חופשי, אנחנו נקרא את כולם. האם יש קשר בין יופי פנימי לחיצוני? מה דעתכם? מוזמנים לכתוב בצ'אט. אתם חושבים שיש קשר או לא? כן או לא? יופי פנימי ויופי חיצוני. ודרך אגב, כמובן שיופי הוא בעיני המתבונן, גם ביופי הפנימי וגם ביופי החיצוני. אז מה אתם אומרים? יש קשר בין יופי פנימי לחיצוני? האם אתם מכירים אנשים שנראים ממש טוב, אבל בפנים הם לא משהו, הם לא הכי נחמדים, הם כל הזמן עצבניים, הם קצת אולי אפילו חולים, אבל מבחוץ הם נראים נפלא. האם אתם מכירים מהכיוון השני אנשים שנראים ממש לא טוב, אבל למה זה אנשים טובים? למה זה באים עם הלב? אנשים נחמדים שעושים טוב כל הזמן. אז יש גם כאלה וגם כאלה מכל הסוגים, אבל באופן עקרוני,
שאתה רוצה לרדת למטה? יש. תודה. יש קשר ברור, תודה רבה לליאורה, כן, אני מסכים, מרים, שמחה. יש קשר ברור, מערכונים. מערכונים זה דרך נפלאה לצחוק, אנחנו תכף ניגע בזה. לעמוד מול הרב ולחייך, לראות קומדיות, לשמוע מוזיקה שמחה, אדם שטוב לו מבפנים מקרין שמחה. מה? תבוא עלייך הברכה, כמו שאומרים, לגמרי, מסכים עם כל מילה. אז אני אומר שיש בהחלט קשר בין יופי פנימי לחיצוני, והיופי הזה מקרין. אתם מכירים את האנשים שנכנסים לחדר ומחייכים, והחיוך שלהם מאיר את החדר, ממלא את כל החדר. איזה כיף להיות עם האנשים האלה. יש לי חברה, אישה מקסימה, שתמיד בכל מיני סדנאות ואירוחים כאלה ואחרים, שצריך לקבל את האנשים בברכה בדלת, שמים אותה להיות זאת שמקבל את האנשים בברכה. כשבן אדם נכנס ומחייכת אליו ונותנת לו את החיבוק האמאי המחבק המדהים שלה, אתה כבר מרגיש וולקאם, אתה מרגיש שמישהו רוצה שתהיה פה, אתה מרגיש טוב. אז פשוט נהדר לשים אנשים כאלה בכניסה, ובכלל היום לשלב אותם קיבלתי בחיים מחמאה. שלנו. היום קיבלתי מחמאה על החיוך שלי. אז מחמאות על החיוך זה נפלא. אני מסכים. וסליחה שאני עושה מיוט אול, אנחנו אחרי זה ניתן לכם לדבר, כרגע אם אפשר רק לתקשר דרך הצ'אט, תודה. אוקיי, והדבר השני, זה אדם בעל ערכים, אנשים שיש להם את הסנטר הפנימי הזה, שהם יודעים מה המטרה שלהם בחיים, והמטרה שלהם היא טוב, הם ידברו בנחת, הם ידברו עם ביטחון, הם יגידו דברים טובים, הם יחמיאו לאנשים, יפרגנו להם, ואנחנו באופן אוטומטי נרגיש שהם יותר יפים. אנחנו יותר נרצה להיות בקרבתם, אנחנו יותר נעריך אותם, אוקיי? אז גם זה עובד לכיוון הזה, וזה הרוב. כן, ייתכן שיהיה בן אדם שהוא בפנים לא נחמד, אבל בחוץ הוא משחק אותה, ואולי אפילו הוא בלונדיני, ואולי עיניים כחולות, וכל הסטריאוטיפים על יופי, ואולי הפנים שלו בדיוק סימטריות, כי הוא נולד עם גנים טובים, אבל זה לא יחזיק מעמד. אנחנו ראינו הרבה אנשים שהתחילו מאוד טוב, ולאט לאט הם התעקמו, כי בפנים משהו לא ישב ישר. אז מאוד מאוד חשוב, יש הקבלה, התאמה, בין מראה חיצוני לפנימי, וזה משפיע לשני הכיוונים, וגם זה מאוד חשוב. חשוב לטפח את המראה שלנו, חשוב לדאוג, לסדר את הגבות במקרה שלי, כן להסתפר, כן לצחצח שיניים, כן אולי להתגלח או לא, בהתאם למה שמתאים לכם, אבל להקפיד על החיצוניות. היום יש מושג, אנשים מאז ומתמיד טיפחו את עצמם, היום יש את הגבר המטרו, אוקיי? מטרוסקשואל, מה שנקרא, שגבר שמטפח את עצמו, וזה בסדר גמור. אז בהחלט לדאוג גם לחיצוניות שלנו. עוד דבר מעניין זה, אני לא יודע כמה מכם נמצאים בזוגיות או מחפשים זוגיות, מסתבר שהצחוק יפה למציאת בן בת זוג, וגם לשמור עליהם, לשמור על הקשר. וזה קטע מעניין. עשו מחקר ובדקו מה הנשים מחפשות ומה הגברים מחפשים. אז מסתבר שהיות והאנשים שצוחקים הם יותר ידידותיים, לכן גם יהיה להם יותר קל להכיר אנשים, להכיר בני זוג, ולהתחיל איתם ולייצר איתם קשר, כי הם פשוט יותר נחמדים ויותר ידידותיים, אז הם פותחים יותר קשרים. הדבר השני שמסתבר, זה שהמדד המשמעותי ביותר למשיכה הדדית בין בני הזוג, זה כשהם צוחקים ביחד. כשהם מצחיקים אחד את השני וצוחקים ביחד. אז זה המדד הכי חזק לגבי האיכות של הקשר. אוקיי, המשיכה הדדית. עשו מחקר ובדקו, יש דבר שנקרא חוש הומור אקטיבי וחוש הומור פסיבי. אקטיבי זה מי שמצחיק אותי, פסיבי זה מי שצוחק. זאת אומרת, יש למשל מישהו שמספר בדיחות ומצחיק אנשים, יש לו חוש הומור אקטיבי. אתם מוזמנים להגיד לי, את מי אנשים יותר העדיפו לפי המחקר? מי שהיה לו חוש הומור פסיבי או אקטיבי? מה דעתכם? איזה חוש הומור גורם יותר לנשים לתת לגבר את הטלפון שלהן?
ממש לתת את הטלפון, מדדו במחקר כמה נשים נתנו את הטלפון למי שהצחיק או למי שצחק מהבדיחות של מישהו אחר. אז אתן צודקות לגמרי, ציפורה, איילת, מרים, כן, אוקיי? ובאמת, החוש ההומור האקטיבי, בעלי חוש ההומור האקטיבי, אלה שהצחיקו, סיפרו בדיחות, זכו בפי 3 מספרי טלפון, פי 3, אוקיי? עכשיו תחשבו על זה, אם אחת זה מצליח השידוך, באמת יש התאמה בין שני הצדדים לאורך זמן, מה הסיכויים שלי למצוא בן בת זוג כשאני בחוש הומור פסיבי? שליש מאשר אם הייתי לומד קצת להצחיק, לא צריך להיות עכשיו איזה סטנדאפיסט על, אבל קצת להצחיק, לספר, ליזום את הבדיחות, מאוד מאוד חשוב. עוד טיפ קטן, יש הבדל גדול בין חוש הומור לפני הנישואין ואחרי הנישואין. הרבה דברים שהצחיקו לפני לא יצחיקו אחרי. צריך מאוד מאוד להיזהר עם זה ולהיות קשובים לבן בת הזוג. כשאני אומר נישואין, אני מתכוון לאיזשהו מיסוד של הקשר, אוקיי? גם מחליטים לגור ביחד או כל דבר אחר. בהחלט מאוד מאוד חשוב לשים לב שחוש ההומור משתנה כשהיחסים משתנים. מערכת היחסים משתנה. אז חוק יפה למציאת בן בת זוג זה יוצר חיבור, צוחקים יחד כמו שאמרנו זה מחזק, וחוש הומור אקטיבי פסיבי מחזק אותנו, מאפשר לנו לקבל פי 3 יותר קשרים. מדהים. אז הבנו למה צריך צחוק, הבנו שזה נפלא לבריאות, בואו נראה איך עושים את זה. מי מכיר את האיש הנחמד הזה פה בתמונה שצוחק איתנו? מי שמכיר את השם מוזמן לכתוב את השם, לראות אתכם, אתם ממש מפתיעים אותי היום ברמת הידע, אז נראה אם יש פה מישהו שמכיר את השם שלו. אני אישית לא ידעתי את השם שלו, והלכתי לחפש, וגיליתי שבשנת 1995 הדוקטור הנחמד הזה המציא את היוגה צחוק. ואיך זה התחיל? הוא הלך לפארק במומבאי, תפס 4 אנשים שהסתובבו שם, ואמר להם, וואלה, חבר'ה, בואו תעשו איתי איזה תרגיל רגע, וככה נולדה יוגה צחוק. מ4 אנשים ודוקטור, אני רואה לא יודע מה כתוב פה, כתוב משהו בקפיטל, התכוונתי אולי לכתוב בעברית. האיש הנחמד הזה, שמו דוקטור מדן קטריה, הוא רופא הודי, והוא התחיל, כמו שאמרתי, מ4 אנשים בפארק שהוא תפס במקרה, והתחיל לצחוק איתם. היום זו שיטה מוכרת בכל העולם, יש אלפי מועדוני צחוק מהשיטה שלו במעל 100 מדינות. יום ראשון הראשון של כל חודש מאי ברחבי העולם הוא יום הצחוק העולמי, וזה מוכר גם על ידי משרד הבריאות הישראלי מסתבר. בקיצור, הוא עושה מזה אימפריה. אוקיי. ורגע אחד אני רוצה רק שתראו איך הוא נראה, דבר ממש נחמד. אם אתם לא שומעים את הסרטון, אז תגידו לי. מה שאומר זה שהיוגה בעצם היא שיטה שמייצרת צחוק, ולא צריך לסמוך על הומור או בדיחות או כל דבר אחר, אלא דרך תרגילים אנחנו צוחקים. הדבר השני, אני לא אראה לכם את כל הסרטון, אני אספר לכם, אתרגם לכם לעברית. הדבר השני שחשוב פה זה שבעצם אנחנו עושים את התרגילים האלה באופן יזום ולא מקרי. זאת אומרת, אני בעצם יוזם את זה, והסיבה שזה נקרא יוגה צחוק ולא רק שיטת הצחוק של דוקטור קטריה לצורך העניין, אלא המילה יוגה מופיעה פה, זה כי הוא שילב בתוך זה תרגילי נשימה יוגיים. ומה שקורה ברגע שאנחנו נושמים עמוק, המוח שלנו שצורך 20% מהאנרגיה והחמצן שלנו, פתאום מקבל איזה בוסט של חמצן, ועובד יותר טוב, ומרגיש טוב, ואז, מה זה מרגיש טוב? יש לו שמחה. אני קורא לזה היי על חמצן. בין השאר אני גם מורה ליוגה, ותוצאה מזה אני מכיר טוב את תרגילי הנשימה, והרבה פעמים האנשים מדווחים על סחרחורת, שמתחילים לתרגל תרגילי נשימה, אני אומר להם, אוקיי, זה בסדר, המוח שלכם רגיל לרמה מסוימת של חמצן, העלינו את זה, ועכשיו אתם על היי על חמצן.
ממש המוח נכנס להיי, מרגיש בסבבה, בטרללה, וזה מדהים לראות את זה. אוקיי, אז אנחנו נמשיך אותו. אוקיי. אז יוגה צחוק, מהי ואיך? אוקיי, אז ליוגה צחוק יש 4 שלבים. השלב הראשון זה מחיית כפיים, אתם מוזמנים לעשות יחד איתי, כל מי שיושב, ודבר ראשון אנחנו צריכים מוחאים כפיים. השלב השני זה נשימה. לוקחים אוויר ידיים למעלה, עוצרים לרגע, ומוציאים, ממש יורדים עד למטה. כמה שאפשר, בזהירות עכשיו שאתם יושבים. עוד הפעם, לוקחים אוויר, מוציאים את הכל. ככה כמה פעמים. אחרי שעשינו את זה כמה פעמים ובעצם השארנו את המוח שלנו כמו שאמרנו בחמצן, הוא קורא לזה childlike playfulness, זאת אומרת משחקים כמו ילדים, עושים כל מיני כאלה תנועות מוזרות, מתגלגלים על הרצפה, וסתם משתעשעים לנו, אוקיי? עושים כל מיני תנועות, תעשו יחד איתי, תאמינו לי זה עובד. השלב הרביעי זה תרגילי יוגה צחוק. התרגיל הראשון תמיד הם מתחילים בצחוק עם ברכה, נמסטה. נמסטה יש לו הרבה פירושים, מה שהוא אמר בסרטון האיש הנחמד הזה, זה שזה אני ואתה יחד, אוקיי? זה מאוד מאוד יפה התנועה הזאת, אני מאוד אוהב אותה, ובעצם הולכים בחדר, עושים נמסטה אחד לשני וצוחקים ביחד. זה, כמו שהבנתם, זה משהו שאנחנו עושים ביחד, זה פעילות קבוצתית, היוגה צחוק. אוקיי. אז בואו נראה תרגילים לדוגמה. אתם מוזמנים יחד איתי לעשות. הדבר הראשון, ואני מאוד אוהב את התרגיל הזה, הכי אהוב עליי, זה לקחת כדור ביד, להעביר אותו מיד ליד, ואז לזרוק אותו אחורה. ואנחנו לא סתם עושים את זה, אנחנו עושים את זה יחד עם קולות. בואו תעשו יחד איתי. כדור ביד אחת, עוד הפעם. כדור, וזה פשוט עובד, עצם זה שאני עושה את זה, כבר מזניק אותי קדימה למקום שאני צוחק, בלי שום סיבה, בלי איזה בדיחה, בלי לדאוג לתנאים סביבתיים, אני עם עצמי אפילו יכול לשבת לבד, והנשימה הזאת, מה זה? אני בעצם נושם, מוציא אוויר, לוקח מוציא, לוקח מוציא, אני מכניס עוד ועוד חמצן למוח, ואז אני זורק את זה אחורה, עוד הפעם, אני מרים פה את הצלעות, פותח את הריאות, ולוקח עוד אוויר פנימה. ויחד עם הקולות, כמו שראיתם, זה מוביל אותי לצחוק. אפשר ללכת בחדר, אחד התרגילים, ולצחוק אחד עם השני, כאילו אני מתווכח עם מישהו. כזה מין. יש עוד אפשרות, צחוק על השעון, מסתכל על השעון וצוחק, איזה צחוק. תשימו לב עוד פעם מה קורה. כשאני עושה את התנועה הזאת, מה אני עושה? אני פותח את הריאות בצד שמאל שלי. אחרי זה אני הופך, אני פותח את הריאות בצד ימין, אני מכניס יותר אוויר. כל זה עובד בצורה נפלאה. יש תרגיל של נמלים המכנסיים, שאני כאילו, יש לי נמלים ואני מגרד ואני צוחק יחד עם זה. יש התנעת מכסחת דשא, של למשוך, אתם יודעים, להתניע את מכסחת דשא, כזה, גם כן עובד יפה. ותהיו יצירתיים ותמציאו, כל דבר עובד, להיות יצירתיים. אפשר גם לחפש ביוטיוב כמו שאני עשיתי, ויש הרבה סרטונים, ואם תסתכלו בצ'אט, אני כבר שמתי לכם, אני אשים עוד פעם, גם קישור לסרטון שיש בו לא מעט תרגילים כאלה, אתם מוזמנים גם לקחת משם. אוקיי, וזה גם הקישור לסרטון, אפילו על המסך. אז איך ליצור צחוק בחיים שלנו, כמו שמקודם כתבה כבר מאוד יפה, סטנדאפ, ספרים מצחיקים, אוקיי? מי שמכיר את אפרים קישון, אני בכל הספרים שלו התפוצצתי לגמרי מצחוק, יש עוד מלא מלא ספרים, מדריך הטרמפיסט לגלקסיה, ועוד הרבה ספרים ממש. אני כבר צוחקת, כותבת ורד, אני מסכים איתך, גם אני כבר צוחק בתחילת ההרצאה. אתם רואים? זה מעלה דברים. אני רואה גם את מרים מחייכת. נראה לי שעשיתי איתי את התרגיל, לפי הצחוק. סדרות מצחיקות בטלוויזיה כמובן, אנחנו עכשיו רואים
עוד הפעם את הרופא הטוב, סדרה מדהימה, גם ברצינות שלה וגם בצחוק, אני צוחק שם המון, כי גם אני OCD ויש לי קצת כנראה איזה קטע כולנו על הרצף, אתם יודעים, אז יש לי הרבה התנהגויות כאלה ואני כל הזמן צוחק מזה. הילד גם צוחקת בכיף, תודה רבה. כמובן סרטי קומדיה שטותיים, אני משוגע על מונטי פייתון, מי שמכיר את ג'ון קליז והחבורה הזאת, קוראים מצחוק לגמרי. סרטונים מצחיקים ביוטיוב, יש מלא מלא מלא, מסתבר שאנשים הכי אוהבים סרטונים של חתולים, חתלתולים שעושים שטויות, גם באינסטגרם, גם ביוטיוב, מלא סרטונים של חתלתולים, אז מי שמתחבר לזה יכול לגמרי לעוף עם זה, וכל דבר אחר שמשעשע אתכם, אתם מוזמנים לשתף בתגובות, אם יש דברים מסוימים שמצחיקים אתכם, זה המקום. אני לא אכנס עכשיו לכל העניין של מהו אושר, למה אנחנו באופן הישרדותי חושבים שלילי, אבל אנחנו יכולים עם זאת לשנות את החשיבה שלנו, וליצור יותר ויותר נקודות ירוקות בחיים, מתוך יוזמה שלנו, לצחוק ולצחוק ולצחוק. לפי המחקרים, ממליצים על לפחות רבע שעה צחוק ביום, ולפחות 3 פעמים בשבוע, חצי שעה. עכשיו, בדרך כלל שאנחנו צוחקים, זה 20-30 שניות. באופן יזום תדאגו שיהיה לכם איזשהו בלוק של זמן, שאתם מתפוצצים מצחוק. זה מדהים כמה טוב זה עושה לבריאות שלנו, כמו שאמרנו, ולזוגיות, ובכלל לכל מערכות היחסים שלנו. עצם זה שאנחנו צוחקים ומאושרים, מקרין על כל דבר. יש הרבה תרגילים איך להוריד את השלילי, לשדר חיובי. עוד פעם, אתם יכולים להסתכל בהרצאת האושר שלי, איך עושים בדיוק את המשחקים האלה, וזה דבר נפלא. אבל הכי חשוב, שריר החלטה פעולה. שריר החלטה פעולה אומר שכל דבר שאני מחליט, אם לא רשמתי מיד לפחות 3 פעולות שיגשימו את ההחלטה הזאת, לא קורה שום דבר. פשוט ככה. אם אתם מחליטים משהו, תיקחו נייר, תתחייבו בכתב איזה פעולות אתם עושים. אפשר גם לרשום ביומן, בהחלט לפרסם את זה בפייסבוק, וכן הלאה, לדבר על זה עם אנשים אחרים, תתחייבו. איזה יום הכי טוב לעשות שינוי? מה אתם אומרים? מה היום הכי טוב לעשות שינוי? תודה רבה, אני קורא שפתיים, היום. בדיוק. היום, זה עכשיו. לא לחכות, לא לדחות, אתם רוצים לעשות משהו טוב? היום. כל מי שמתחיל, אהבתי יום שלישי, תודה. פעמיים כי טוב יום שלישי. כל מי שמחליט לקחת מחויבות ולהתחיל לצחוק יותר ביומיום שלו באופן מודע, מוזמן עכשיו לכתוב בצ'אט אני. תתחייבו בכתב, אני מכניס יותר צחוק לחיים שלי. ואני עושה את זה באופן יזום. אני דואג כל יום לקרוא ספר מצחיק, או לראות סרטון מצחיק, או סדרה מצחיקה, או משהו שיצחיק אותי. ובטח ובטח להוריד את המינון, תודה רבה למרים, כל הכבוד, אני מתחייבת, ואיילת, ושרה, וקדימה, חבר'ה, עופו על זה. יש לכם הזדמנות נדירה לעשות שינוי לטובה בחיים שלכם. זה עכשיו, ככה עושים את זה. אני מתחייבת למען הבריאות ולמען האושר, איזה כיף להיות מאושרת. אנחנו שם מוציאים את כל הפולניים והפולניות מהארון, שימו לב. פולני זה לא עניין של לאיזה עדה נולדתי, כן? שיהיה ברור. אוקיי. הכי חשוב, אתה הממוצע של 5 האנשים הקרובים לך, תקיפו את עצמכם באנשים שצוחקים ומצחיקים. גם אקטיבי וגם פסיבי. אין לנסות שירי. לנסות זה מראש את מניחה שלא תצליחי. יש להתחייב ולעשות. אוקיי? יש על זה קטע נהדר של יודה במלחמת הכוכבים. Do or do not. There is no try. עשה או אל תעשה. אין אני אנסה. עושים. ייי. אז אני נחשון מזרחי, נעמתם ליד מאוד בטיל של ההרצאה שהעברנו פה ב-35 דקות. אני פותח לכם את הרמקולים, ואתם מוזמנים לשתף
אם יש לכם מה להגיד, אתם מוזמנים לכתוב גם או, יפה. אתם מוזמנים לכתוב גם בצ'אט אם יש משהו שמיוחד שאתם לקחתם מפה היום, איך נהניתם מההרצאה וכאלה, וכן, אפשר עוד להתחייב. תודה איילת שכתבה, תודה, היה מצחיק, מענה ומועיל. תמיד אתה מעניין ומחדש, תודה רבה דפנה, איזה כיף. על רגע של צחוק, לגמרי. איזה כיף להיות מרצה, נכון? יוצא לך לצחוק הרבה. אז כן, לגמרי לעוף על הדברים האלה. תודה רבה, נהניתי, אתה מעולה, תודה רבה מרים. ו- מה שנקרא, עשיתי תיקון על ההרצאה של הצהריים, האינטרנט לא עבד טוב, ועכשיו זה יותר טוב. זה ממש מחזק, נכון מאוד, זה מאוד מחזק, להיות חיובי זה מחזק. זה אחד הדברים דרך אגב, סרט מדהים שחובה לראות, על השואה של אנטוניו בניני, רוברטו בניני, מי שזוכר את שם הסרט מוזמן לכתוב, אה, איך זה נקרא, יש את מתים על החיים גם כן, שזה גם כן סרט נהדר, אה, עם פורמן וג'ק ניקולסון, ויש את החיים, איך קוראים לסרט הזה? אמ, החיים יפים, החיים יפים. סרט מדהים. נכון, כתבת, יפה. תודה רבה. לרימה שכתבה החיים יפים, סרט מדהים מדהים, איך הוא עבר והעביר אותו ואת הבן שלו, את השואה מתוך צחוק. מדהים, סרט מאמן. כל הסרטים של רוברטו בניני קוראים לגמרי, מי שרוצה לצחוק, אני ממליץ בחום. תודה רבה, חשוב במיוחד בתקופה הזאת, נכון, מתחייב את עצמי לצחוק יותר, מצוין חיה. מת על החיים, נכון אור, בדיוק, סרט מהמם. יש מלא מלא סרטים, אני משוגע על הרבה מאוד שחקנים ויוצרים שעושים לי הרבה טוב בחיים. תודה רבה לרובין וויליאמס, זיכרונו לברכה לצערנו, ועוד הרבה אנשים טובים. אם מישהו רוצה לשאול משהו, אז תרגישו חופשיים לעלות ולשאול, זה בהחלט זמן טוב. נהניתי. והעברתי לכם ממש כזה על קצה המזלג, יש עוד מלא מלא חומר על צחוק ועל עושר והקשר לבריאות, טסתי על החומר, אבל אני מקווה שקיבלתם בהחלט דברים טובים. קחו מאוד חזק את זה, תשימו לב, החזרתי בכוונה את השלט הזה, שימו לב, האנשים האלה שהחברים שלו, איזה שלטים מחזיקים, חבר, דרבון, תמיכה, עידוד, עצה, חיבוק, אלה האנשים שאתם רוצים סביבכם. כן, כן, אוקיי, סבבה. אמ, עוד דבר חשוב, שלא נשכח, להזמין אתכם. הזמנה לסדנה, תקשורת זוגית מכבדת, גם בתקופה מאושרת, ב-27 לשישי, סדנה בפרונטלי, לא בזום, 3 שעות וחצי של סדנה לשיפור הזוגיות, אתם מוזמנים לדבר איתי, עדיין אנחנו במחיר הרישום המוקדם, רק 174 ש"ח, יש מחיר מיוחד ל10 ראשונים, אז אני חושב שאנחנו כבר קרובים לקצה שם, אז מי שרוצה אז תכתבו לי ונדבר על זה. כל הקודם זוכה מה שנקרא. מתחום התקשורת המקרבת, חברה שלי ענת גורן, לא זאת מהטלוויזיה, ואני מהתחום של ה-NLP, עם המון כלים באמת לתקשורת זוגית הרבה הרבה יותר טובה. תודה רבה רבה לכולכם, אתם הייתם נפלאים באמת, עזרתם לי מאוד דרך הצ'אט, וניפגש בהרצאות הבאות. תודה. ושכולם יחזרו בשלום הביתה מכל הכיוונים. לילה טוב, ביי.